הקודש הרחמים והסליחות, אבל התחלנו את הסליחות. אנחנו כמדינת ישראל בקודש בימים האלה מתחילים לעשות חשבון נפש, מתחילים להכין את עצמנו לקראת היום הגדול והנורא של היום שעליו נאמר היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי העולם, יום הדין, יום ראש השנה, שבו הקדוש ברוך הוא גוזר, יושב על כיסא הדין ומחליט על כל אחד ואחד בפרט ועל כולנו במכלל. כל מה שאנחנו רואים, כל מיני גזרות, כל מיני דברים קשים, זה דברים שנגזרו כבר בראש השנה. מי יחיה, חלילה מי ימות, מי באש, מי במים, כל מיני מיתות משונות שלפעמים אפילו בדמיון אנחנו לא מציירים אותם. זה דברים שביום ראש השנה הקדוש ברוך הוא יושב וחותם ומכין ומזמן וקובע לאדם. נכון שיש לאדם גם עת לחיות ועת למות, אבל לפעמים העבירות של האדם, הדברים של האדם, התנאים של האדם, הסביבה של האדם גורמת למקרים משונים, וזה שאנחנו מתפללים בכל מוצאי שבת אנחנו אומרים אתה חוננתנו אדוני אלוהינו במדע והשכיל, אתה אמרת להבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי מעשה. ואז אנחנו מבקשים שיציל אותנו מכל מיני שעות קשות ורעות המתרחשות לבוא בעולם, כי יש שעות קשות, יש זמן קשה, יש מידת דין קשה. אבל בטרם שניכנס לעומק של הדברים וחלילה לא ניפול לייאוש, צריך לדעת שביום שבת האחרון, ביום שישי בערב, קרה דבר גדול בעולם. אם היינו יודעים מה קורה כל שנה בערב ראש חודש אלול, ברגע שיוצא אב ונכנס אלול, אם היינו יודעים רק מה קורה בעולם, לא היינו מפסיקים לרקוד משמחה. כתוב בנביא, קראו בהיותו קרוב, דרשו בהימצאו. תדרשו את הקדוש ברוך הוא מתי שהוא נמצא. תקראו אותו מתי שהוא קרוב. מתי? תראו, כל השנה כולה, אדם כל יום יכול לקרוא לקדוש ברוך הוא, וזה אבא שלנו. ותדעו לכם שכמה שאנחנו פונים לצדיקים, וכמה שאנחנו פונים לכל מיני מקובלים, והולכים להשתתח, זה שאנחנו הולכים דרך אנשים, זה דבר טוב. זה שליחים טובים. אבל אין לך נחת רוח, ואין לך שביעות רצון לקדוש ברוך הוא, יותר מזה שאנחנו פונים אליו ישירות. כי אנחנו בגדר של בנים אתם להשם אלוקיכם. אנחנו לא עוד מישהו. אנחנו לא עם זר. אנחנו הבנים שלו. תראו משל למה הדבר דומה. לפעמים ילד הסתכסך עם אבא שלו. קרא לו משהו, אבא כועס עליו. אתם יודעים, אבא אין לו פתיל ערך אפיים. אבא הוא קצר. אבא הוא זכרי. אין לו רגש. הוא מהר מוחק. אתה לא הבן שלי, נגמור לך סיפור, אתה לא מקבל ממני כלום, אני אראה לך מימין, והיום אתה תראה זה. עכשיו אתה תראה, אתה עכשיו תכיר אותי. וואו, עליך איך אתה תכיר אותי. אני עכשיו אחנך לך, אני אראה לך מי אני. מהיום אתה תכיר את הצד הרע שיש. אתה עדיין הכרת אותי אבא ופנק, היום אתה תכיר, וואו, מרביץ לך איזה איומים. אתה אומר, בוא, זה משוקע איתו עכשיו. אמא, כמה שהיא, זה, גם אם היא מקללת בחיוך. בוא לפה, יבוא לך איזה... בוא, היא לא יודעת לקלל עד הסוף, כי היא רגשית. אבא לא, אבא ישר חודק, תשאיר את המפתחות, אתה לא קטע אותו יותר, אתה לא יוצא. וואו, סנקציות, יותר גרוע מהחמאס. מה עושה הרבה פעמים ילד?
בשלב הזה מה הוא עושה? הוא עושה את הטעות הכי גדולה. לאן הוא הולך? הוא הולך לעורכת דין, הוא הולך לפרקליטה, הוא הולך לאמא. מה אני אשם? שהתחתנתי עם אנאלפבית, מה הוא חושב אני זהה, תראי מה שהוא רוצה לך, הוא רוצה לעשות לי, עכשיו הוא מדליק אותה. איך הוא מדליק אותה? הוא חייב להזכיר לה קצת בעיות מהעבר שלה איתו, ואז היא תמלט. הוא חושב, הוא רוצה שאני אהיה כמו אחים שלו מרובעים, אני לא מתכוון להיות כמוהו. עכשיו היא מתמלט, מה היא עושה? היא יוצאת על האבא. מה יש לך? רד והילד, נמאסת לי. עכשיו נהיה בכלל פיצוץ. למה עכשיו זה, עד עכשיו זה היה חזית אחת, עכשיו הוא פותח את כל החזיתות, גם נגד האמא. לצאת מורווח בטוח אתה לא תצא. כי עכשיו אתה רק עשית בלגן יותר גדול. אבל, אם הבן היה חכם, נותן רגע לדברים להירגע. איך אומרים? קצת ירדו המים. ברוך הבא. תודה רבה, סכים לדעות. האווירה טיפה תירגע. לך לאבא בהפוך על הפוך. אתה יודע, הוא אוהב קפה. תכין לו עכשיו קפה. כמו באלגאוצ'ו, תקציב אותו שעה. אתה יודע, מה שלך חולה על משס בגב, היום הצחים ג'נטלמן, תבוא, כמה עצבנים, עזב אותי, אתה רק מתחיל בעיסוי, ולבד אתה תראה אחרי 5 דקות שאומר לך, עזב אותי, לא שם, ידע בכתף, למטה, כן כפה, פה, ואתה תוך שעה מבקר אותו. למה? אין לכם מושג איזו הרגשה פנימית, ואני מאחל לכל מי שעדיין אין לו ילדים, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם להתחתן ויהיה להם ילדים. ברגע שאתם שומעים את המילה אבא, אמא, אתם יודעים מה זה עושה כאן בפנים? הוא מקבל זצי. כשילד קורא לך אבא, אין, תראו, אתה לפעמים גזור, מת, מעייפות. 2 בלילה, הילד פתאום מפחד. אבא. לפעמים אתה לא רוצה לענות לו, כי אתה מת עליך. אבא. הוא יודע שאתה שומע, אבל כיף לך. אתה שומע הגדרה שמכילה אין ספור משפטים. מילה אחת, 3 אותיות. אבא. אמא. אתם יודעים איזה מעצמה זה המילה אמא? איזה עוצמה זאת? שאתה אומר אמא, זה עולם בפנים המילה הזאת. זו אולי מילה מאוד קצרה, אבל עם כובד משקל ענקי. אותו דבר, כשאתה צועק לקדוש ברוך הוא, אבא, תתה! אתה מניס אותו. אומר הכתוב בתהילים, ניגנו שרים אחר נוגנים בתוך עלמות תופפות. ברגע שישראל מדברים עם הקדוש ברוך הוא, מלאכים אומרים שירה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו שקט אתם, הילדים שלי. הילד שלי יעשה דבר, שקט, לא רוצה לשמוע אותך, מלאך ילד, קדוש ברוך הוא דוחה מלאכי שרת. כשאתה פונה אליו, אין לו נחת רוח יותר גדולה מזו שאתה פונה אליו. יש עניין ללכת להשתתף חכים וצדיקים, ללכת לקבל ברכות מצדיק. אבל תדעו לכם, אם אתם רוצים את הטלפון הישיר, זה ישר לדבר איתו. לא לחינם ייסד את זה בעל החסידות, רבנו הבעל שם טוב, זכותו יעמוד לנו ועליכם. שאדם צריך על כל דבר בחיים שלו להתפלל לקדוש ברוך הוא. אומר בעל חובת הלבבות, מי שלא יודע לפנות לקדוש ברוך הוא בצרה צרורה, הוא לא יודע בעצם את סוד ההצלחה של החיים. קורה לך משהו, זה רק לטובה. אתמול, הייתה לי חופה בשמש אדומה. אני יוצא מהחתונה, אני רואה בן אדם מסכן, מסתובב בחנייה, כמו משוגע. אני אומר לו, אחי, מה יש לך? אומר לי, אני לא מוצא את האוטו. אמרתי לו, חנית פה או חנית בחנייה של חצי חינם? כי אולי אתה רק מבולבל. אמר לי, לא, אני חניתי פה, אני זוכר. איזה אוטו יש לך? התחלנו אני והוא מסתובב לי בחנייה, וחם ולחות.
תשמע, יש לך... נשמע, נראה איזה אורות, יזלק משהו. עלה קרוב לוחץ על השלט, אין קול, אין עונה. אומר לי, תשמע, איזה צבע האוטו שלו לבן? איזה... טוב, מזדה 3. אני מחפש, הוא מכאן... תשמע, יש מזדה 3. אבל לא לבן, יש אפורה, ראיתי שחורה, אין לבן. קיצור, אחרי כמה רגעים קלטנו שהתמונה שמישהו גנב את האוטו. מה אני אעשה, איך נעשה? אמרתי, תשמע, קודם כל כפרה. שמה בטוח תקבל מחירון. זה א', אף אחד לא יתווכח איתך. ותתפלל שבאמת גנבו אותה והיא הגיעה לשטחים. למה אם יהיה עוד פה אחת אותה, יחזירו לך אותה. איך יחזירו אני לא יודע. אבל תהיה בטוח שזה רק לטובה. זה אך ורק לטובה. תראו מורה ורבותיי. יצאנו אני והוא. הוא התקשר לאשתו, הוא ביקש ממנה שתקבע את הזה, הוא אומר, תשמע, צריך ללכת למשטרה. הלכנו ברגל, כי גם אני הייתי בלי אותו. הלכנו ברגל לצומת, כדי לתפוס מונית. עובר מישהו שמכיר אותי. עוצר, הוא מגזין, אתה צריך אותו לבית. ואני בוא תעלם אותו, בוא תעשה מצווה. זה צריך להגיע למשטרה. בוא תחנת בת ים, מה משנה, כולנו בת ים. העיקר שהגיש תלונה. אנחנו בדרך מתקשרים אליו מהמשטרה. שלום, אתה עם אוטו XYZ? כן. איפה אתה נמצא? אני בדרך למשטרה. למה אתה בדרך למשטרה? גנבו לי את האוטו. גנבו לך את האוטו? האוטו שלך מעורב בתאונה, האוטו שלך מושבת כנראה. תבוא מהר. אלה שגנבו לו את האוטו, שמשמוע עשו עם זה תאונה. באחד הצמתים, אני כבר הורדתי אותו. תדעו לכם, האוטו הזה היה צריך לעבור תאונה. והקדוש ברוך הוא סימן לו שמישהו אחר יעבור איתו ולא הוא. האוטו הזה צריך היה להיות מושבת אתמול, לא יעזור בטי. אז או שאתה תהיה באוטו וישביתו אותו, או שמישהו אחר יעבור לגנוב לך אותו, ומשמיים הוא ישבית אותו ואתה בכלל לא תהיה שם. בעל החובת לבבות מספר גם. היה אדם, הלך למקווה. טבל. הוריד את הבגדים, שם הכל, תלה אותו, טבל. כשיצא והתלבש, מה לעשות? מסתבר שבמקווה היו עוד כמה חמודים. ואחד האנשים קלט שיש בבגדים קצת כסף. והוא קנה את הארנק. אמרו שככה, אין כסף. ומה יעשה? זה לא מדובר עכשיו, זה מדובר בתקופת הבעל שם טוב. חורה. אז כן. כל מה שעושה השם, כל לטובה. שם את הבגדים, התחיל להתהלך. הולך, כבר החשיך היום, נכנס דרך היער. איך שהוא בא להיכנס ליער, התלבשו עליו שודדים. היה לו טעמון, עושים עליו חיפוש, הבן אדם תפרד אין לו שקל. התחיל לבכות, הוא לא אתה בוכה. להרוג אותך? לא להרוג אותך, אנחנו לא באים להרוג, אנחנו רוצים כסף. אמר להם, לא, גנבו לי הכל, אני רק רעב, מת לאכול. אמרו לו, אנחנו שודדים, אבל לאכול אנחנו נותנים. פתחו לו שולחן, אכל, נהנה. אם הוא עכשיו היה לו כסף בכיס, וחלילה היו תופסים אותו השודדים, עד שהיו לוקחים לו את הכסף, היו מאכילים אותו מאכלות האחרות. הקדוש ברוך הוא הכל עושה לטובה. אף פעם אתה לא מבין את זה. אבל תדעו לכם, כל השנה כולה, כשאתה רוצה לקרוא לקדוש ברוך הוא, אתה צריך לקרוא לו בתנאי אחד. אנחנו רואים את זה כל יום כמה פעמים, באשרי יושבי ביתך. קרוב השם לכל קוראיו, אשר יקראוהו באמת. אתה צריך לקרוא לו מכל הלב, שזה יהיה אמיתי. אבל מרגע שנכנס חודש אלול, הקדוש ברוך הוא כבר לא צריך את התנאי הזה. תדעו לכם, הגמרא במסכת חגיגה מסבירה. הקדוש ברוך הוא יושב, יש פסוק שאומר תולה ארץ על פלימה. העולם תלוי באמצע, ואנחנו פה. מתחתנו יש 7 ריקים, מעלינו יש 7 ריקים. אנחנו באמצע, באוויר.
השביעי למעלה, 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 יושב הקדוש ברוך הוא על כיסא רם ונישא. כשאני אומר יושב, זה אתם מביאים, אין לו דמות ואין לו דמות הגוף, רק כדי שנוכל לסבל את ההבנה, כדי שנבין. שמה למעלה, למעלה הוא נמצא. אבל ברגע שנכנס אלול, הוא יורד עד לכאן. זה התקופה שעליה נאמר, המלך נמצא בשדה. מפריד בינינו לבינו רק הרקיע הזה שאתם רואים בחוץ לשמיים. כלומר, גם אם תקרא לו בלחש, הוא יענה לך. גם אם רק תתכוון טיפה, הוא יענה לך. עכשיו זה דרשו בהיותו קרוב. קראו בהיותו קרוב, דרשו וימצאו. זה הזמן הזה. מראש חודש אלול ועד ליל הושענא רבה. למה קוראים לזה הושענא רבה? הושענא. כי מאלול, מאלף באלול, ועד יום הושענא רבה, יש 51 יום. לכן אנחנו קוראים לזה ליל הושענא, הושענא, נון א' 51. תושיע את היום ה-51, כי זה היום שאנחנו נפרדים מהמלך. הוא עולה בחזרה למקום העליון שלו. כך שעכשיו בתקופה הזאת יש התעוררות שאתה לא מבין אותה. אבל ומכיוון שהימים האלה הם ימים גבוהים, ימים של מסוגלות, שאפשר להגיע איתם הכי גבוה, ואתם מרגישים את זה בנשמה, וכל יהודי, גם אם הוא הרחוק ביותר, תדעו לכם, טיפה של אלול נכנס, הוא כבר מתחיל להרגיש את עצמו מאוד, הוא מתחיל להרגיש את ההתרגשות הזאת, מרגישים להריח את היום הדין הקרב ובא. כבר מתחילים לפחד מיום הכיפורים. יש את אימת הדין מצד אחד, יש התעלות רוחנית מצד שני. פתאום אתה רואה אנשים שלא ראית אותם, בדיוק כמו שאומרים, מיום הכיפורים הזה עד יום הכיפורים הבא שיבוא עלינו לשלום. מכיפור לכיפור רואים אותם, אבל רואים אותם, זה גם זכות. תדעו לכם, מכיוון שכך, כתוב בספרים הקדושים, השטן מתחיל לרקד. היצר מתחיל להפריע. איך הוא מפריע? בקלי קלות. הוא מכניס ייאוש. בא אומר לך, מה אתה חושב שאתה גבוה עכשיו לסליחות? יאללה, אתה לא מתחיל שהוא פרייר? מה אתה חושב שהוא לא מכיר אותך? הוא יודע בדיוק מה אתה. הוא יודע בדיוק כמה פעמים היית במוקשה, כמה יצאת לקלרה, מתי הסמכת, מתי ישבת, איך שיחקת בבטים, את מי עקצת, איך אפשר לדבר בפלאפון. יאללה, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא פרייר? אתה יושב בסליחות, עשן או עליך. רקדנו, הוא היה בוגד. אני האקסיט שלך רק תספר עליך מה יודעת, אתה מת. מה עושה היצר? הוא מנסה לייאש את האדם. ויש הרבה אנשים, די, מה אתה חושב, אני ראוי, אין, הלך עליי, אני יודע שאני לא... ועל כך יש סיפור על איזה אדון עשיר גדול, גביר, שהיו לו שתי עבדים, שכל אחד מהם היה צריך להביא לו כל יום כלי מים. זה לא כמו היום, אנחנו פותחים את הברז, יש מים, אתה רוצה להתקלח, אתה אפילו שם במקלחת. פעם אתם יודעים, עד שהיית זוכה להתקלח, אתה יורד לנהר, מי היה לו פעם קונדישיונר, מים חמים? אנחנו דור מפונק, לא היה דור כזה. אני אומר שאנחנו כבר בגאולה. הפינוקים שיש היום, זה הגאולה. זה כבר גאולה. איפה פעם שמעתם לפני 100 שנה אייס קפה? איפה היה לפני 100 שנה אייס קפה? הולך קפה, זה הולך לאלפרדו, זה הולך לטמפי, זה הולך לשושי. איפה זה? ואיפה שמעתם סושי לפני 20 שנה? אם אכלת נוח וגולגל זה כבר טוב. מי אכל בחוץ? אנחנו דור מפונק, אנחנו היום.
אנחנו עם דור מתקדם. אבל זה 6, זה כפול, זה G4, זה הוא מתקפל, האוטו שככה, כבר זה עונה, תהפוך אותו משלם, עוד 10 שנים, לא יודע איך יראה אייפון 8, 9, 10, בטח יהיה גודל בן אדם. היום אנחנו, פעם היה סימוני, אני זוכר, אני הייתי בישיבה, היינו, אתם יודעים מה זה, כל הסימון, היינו הולכים, צרור הסימונים בכיס, לא היה אפילו כרטיס טלקארד, היינו עם הסימונים. היית רואה את הזכוכית שם, איך הסימון נופל. אתה יודע, אם היה עוד כזה ליפול, אז אם להתנתק, אז להתראות. היית צריך לעמוד בתור, יודעים מה זה 400 תלמידים, על 5 טלפונים, רוצים להגיד שבת שלום לאמא? אם אתה לא מאפיונר בישיבה, אתה לא מדבר עם אמא חודש. אתה בבעיה. אין! ויש כאלה מתלבשים על הטלפון, אתה מוכן להיות... אני הכי לך נס בישיבה כפרה, איזה נס? מי שאתה נס? שתינו קפה עם חלב. נס קפה. זה נס קפה. אם אנחנו בדור של... אני אומר, אם הסבתות שלנו, סבתא שלי עכשיו, אני זוכר בפעם הראשונה שסבתא שלי דיברה עם הבנות שלה, בטלפון, היא כמעט התעלפה. היא לא האמינה שהיא נמצאת באופקים ויכולה לדבר עם מישהי שנמצאת עכשיו בצפת. היום כבר זה לא לדבר, אתה יכול לראות אותו חי. יש לך את כל התוכנות האלה. הכל זה היה בשידור ישיר. כן, סקייפ. כן, נעוד. מה עושה היצר? מייאש את האדם. אז אותו אדון, שני העבדים האלה, כל אחד היה תפקידו להביא לו דלי מים. רק אחד היה לו דלי טוב, משהו טוב. היה ממלא אותו עד ששואב מן הבאר. ממלא אותו, מגיע עד אליו, דלי מלא. שני מסכן, הדלי שלו היה קצת צדוק. עד שהיה ממלא, ועד שהיה מגיע אליו, היה מגיע בכוח עם חצי דלי. כל יום עושים את המהלך הזה, הולכים שתיהם עם הדליים, זה עם דלי וזה עם דלי. זאת כבר אתם יודעים עם השנים, נוצר כבר שביל שנעשה מההליכה שלהם, הלוך ושוב כל יום. יום אחד, זה עם הדלי הסדוק, זה שנותן רק חצי דלי כל יום לאדון, אמר לו, תראה אדוני, מה זה לא נעים לי ממך? אתה בטח מצפה ממני כל יום לדלי, לפחות כמו החבר שלי, ואני לא מצליח, אני מצליח למלות לך רק חצי דלי, אבל תדע לך שכשאני יוצא לדרך, אני באמת ממלא דלי מלא, שלא תחשוב שמה אני מקל על עצמי. האדון אמר לו, תעצור, אני לא רוצה שתדבר, בוא איתי. לקח אותו, את כל השביל שהם הולכים בדרך, עד לבאר. ואמר לו, עכשיו תסתכל מהבאר עד לבית שלי, אני רוצה שתסתכל היטב. מה קרה במשך כל הזמן הזה שאתה כל יום מביא לי חצי דלי, מה קרה על הדרך? הוא אומר לו, תראה, נוצר פה שביל להליכה שלך ושל החבר. אבל בצדי השביל הזה, תראה איזה פרחים יפים נהיו. תראה איזה גינה יפה נהייתה. ממה נהייתה הגינה הזאת? מהחצי דלי שאתה שופך כל הזמן. אתה יודע, אני מסתכל מהחלון, איזה גינה יפה יש לי שביל עד לבאר, מפה פרחים, מפה פרחים. אתה חושב שאני כועס עליך? אני מאוד מעריך אותך. אומר הבעל שם טוב עליו שלום, זה המשל. הנמשל זה כל יהודי, זה כל אחד מאיתנו. לכל אחד מאיתנו באמת יש כוונה טובה למלות לי ולעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה גדולה. אבל מה לעשות? אנחנו בני אדם. ואנחנו עשויים מבשר ודם. ולנו יש כוונות טובות. אבל מה לעשות שיש לנו גם יצר קשה? והיצר הזה הוא לא פייר. שופך לנו הרבה פעמים חצי מהמים נשפכים. אבל תדעו לכם, אל ינקוף אתכם עד שפולכם. דווקא בחצי הזה שנשפך, אם תתבוננו כמה דברים טובים צמחו מזה, אתם לא תאמינו. כמה פעמים רק עברתם בדרך וחייכתם למישהו. כמה פעמים רק הלכתם עכשיו לעירייה, סתם כי צריך לשלם משהו,
בכלל לא תכננתם להתעכב, אבל בדרך תפס אתכם מישהו ושעה חפר לכם בראש. אבל בחפירה הזאת הוא בעצם שפך את כל הדאגה שיש לו על הלב, ואתם בעצם נהייתם פסיכולוגים לשעה שבעצם פרקתם מעליו את עולו. כמה רק סתם בדרך לפה זרקת שקל, ולהוא נתת איזה מילה טובה, להוא עזרת, להיא הרמת, כמה פעמים באנו רק לעלות במדרגות והרמת לשכנה את השקיות עד הבית. לא התכוונת בכלל. אומר בעל התניא, האדמו"ר הזקן אומר משפט מאוד קשה בפרק ל"ב. אומר, אל תהיו כאומות העולם שמפרנסים את בניהם ובנותיהם ונשותיהם מתוך אהבה. מי שקורא את זה מקבל חוק. הוא אומר לך, אני לא רוצה שתפרנסו את האישה שלכם, את הילדים שלכם ואת הבנות שלכם מאהבה, כמו אומות העולם. למה הוא חותם? תקשיבו טוב. אומר בעל התניא, אסור לכם ללמוד מהגויים. גוי מפרנס את הבן שלו, את האישה שלו, כי הוא אוהב אותה. והראיה, כשהוא לא אוהב אותה, הוא מתאכזר אליה. ואדם שמתאכזר, הדבר הראשון שהוא עושה, לא משלם לך לזונות יותר, וואלק תמותי. אתה משלם לי, אתה נותן לילדים שלך, תמותו כולכם. ובעצם אני לא אוהב אתכם יותר. אומר בעל התניא, תקשיב, אם אתה תהיה חכם, אתה יכול להרוויח את כל העולם שלך בשניות רק בתוך הבית שלך. בזה שאתה קם בבוקר ומשאיר לאישה שלך 200, 300, 400 שקל, אתה מכירה טוב, כן? יש סכומים נורמליים. אני משאירים 50. אם אני משאיר 10 שקל? אם אני אולי משאיר רושם. תדע לך, זה לא נכון, אסור להגיד ככה. הגוי, אולי, לא יהודי, יהודי הוא רחמן, בעל נתינה. אומר בעל התניא, כשאתה משאיר לאשתך 200, 300, 400, לא משנה שקל, הילד שלך בא אומר, אבל אני צריך נעליים, ואתה קונה לו, תשתדל שזה לא יהיה בגלל שאתה אוהב אותו. תיתן את זה, כי אתה עכשיו מקיים מצוות נתינה. יצא לך שאתה עושה את המצווה הכי גדולה בעולם. כתוב במצוות צדקה, יש כלל. אדם רוצה עכשיו לתת מעשר, אדם רוצה לתת צדקה, יש לנו כלל. עניי ביתך, עניי עירך, עניי ביתך קודמים. עניי עירך ועניים מחוץ לעיר, קודם כל העניים של העיר שלך. אדם יש לו אבא ואמא שקשה להם. תדעו לכם, אם הוא תורם לישיבות, תורם למקומות אחרים, והוא לא נותן להורים שלו, הוא עובר על איסור מן התורה. כי אתה צריך קודם כל לתת להם. יש לך אח שעכשיו מתי ידו? אין לו, הוא בקשיים. תתמוך בו. התורה אומרת מפורש, וכי ירמוך אחיך ותמכת בו. הפוך, שמה תיתן. הרי בית המקדש, אתם יודעים, נמצא בירושלים. יש הרבה סיבות למה דווקא שם בית המקדש, ולמה דווקא שם הוא ייבנה וירד אלינו במהרה. הרי המקדש השלישי בעזרת השם מופיע בכמה מקומות בגמרא, גם במסכת ראיות, הרבה מקומות. רש"י מביא שבית המקדש השלישי ירד שלם, וזה על סמך מה שאנחנו אומרים כל יום בבוקר, ואז ישיר מקדש ידך כוננו ידיך. המקדש השלישי, הקדוש ברוך הוא בידיים שלו מכין אותו ויוריד אותו שלם הלילה הזה. אמן. אמן. במעלה דקאמין. לפי האמן הזה. אמן. הלילה הזה ירד. אמן. ששון אותי. אני מבטיח לך שאתה. הכלום שחור. כמה עם לבן ככה. יש דעה, למה דווקא שם יהיה? דעה אחת אומרת מכיוון ששם הייתה עקדה.
דעה אחרת אומרת, כי הבית מקדש של מטה מכוון כלפי בית מקדש של מעלה, וכיסא הכבוד מכוון, אז זה המקום. אבל יש דעה שמספרת, והרבה מפרשים מביאים אותה, מספרים על שני אחים שהיו עשירים, כל אחד היה בעל תבואה, בעל כסף, רק אחד מהם היה נשוי, יש לו 9-10 ילדים, והשני מסכן רווק, לא הכיר את בת זוגו, לא היה להביא אותו זמן, אז לא מצא. אף מי לא היה. השטחנים עוד לא באו. ואז כל לילה, בחצות לילה, האח הרווק הזה היה אומר, תראה, יש לי כל כך הרבה כסף, יש לי הרבה כל כך תבואה ותבן ומספור, מה אני אעשה עם זה כל? אחי מסכן, ילדים, וואלה. וגם אם יש לו, הרי כמה שיהיה לו זה לא מספיק, לא רק עושה משפחה גדולה. זה היה כל לילה, לוקח כמה מהתבואה שלו, והולך מעביר אותה בשושו בשקט לתוך החצר של אחיו. אבל גם זה, הנשוי, היה כל לילה בוקף אותו מצפונו, היה אומר, תראה אחי מסכן, רווק, אין לו אף אחד, רק לפחות שיהיה לו כסף, לפחות שיהיה, אם אין את זה, לפחות שיהיה את הצד של העושר. והיה גם הוא קם ולוקח מכל התבואה שלו ומעביר אליו. בבוקר כל אחד היה קם, היה רואה, יכול להיות, אני אתמול לקחתי לאחי כך וכך, איפה זה בא? ההוא גם היה אוכל סרטים. עד שלילה אחד רצה הקדוש ברוך הוא והפגיש אותם בדרך. זה עם כל התבואה, עם העגלה עמוסה, והוא עם העגלה עמוסה, באים אחד מול השני, לילה! הלו אחי, לא תלך. הבינו, תחבקו, התחילו לפקוד שניהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, במקום הזה שמגלים אהבת חינם, במקום הזה שיש בו אהבה של נתינה לשם שמיים, בלי שום כוונות אישיות, בלי שאף אחד ידע, לא בשביל לעשות איזה תעודה. יש כאלה תורמים, אתם תיכנסו לכל צ'יינג', כל הפורטים מתגאים, נכנסתי ספר תורה, אתה רואה, יש להם תמונות עם רבנים, הוא רוצה להרגיש נקי, שהוא עוקץ אותך ב10%, ריבית היומית, ככה, תראה איזה רבן, מה, אני תורם להרגשים, אני מחזיק. לא, הנתינה הכי חזקה היא נתינה בסתר. אין דבר יותר גדול מזה, שאדם נותן בלי שיודעים. אתם יודעים איזה הרגשה יש לאדם שהוא עכשיו נמצא בבית הכנסת, והוא עכשיו תרם את החליפה של החתונה שלו. יש כאלה אנשים קונים חליפה רק לחתונה, הם לא הולכים עם חליפות, לא מתאים להם, לא הולך. הוא מגיע רק לג'ינס, טישרט, החתונה הוא לא יכול לבוא עם ג'ינס וטישרט, למרות שהיה לי חתן שפעם בא עם מכנס 7 שמיניות וסנדל שורש, הוא עליו ביי. אני באתי לאולם, לא הבנתי שהוא החתן, אמרתי, סליחה, איפה החתן? אמר לי, אני. אמרתי, טוב, בטח עוד לא התלבש, אתה יודע, אולי הוא רוצה להתקנן. אבל כשאמרו לו לצאת לחופה והוא יצא לי ככה, הוא ירד לי כל ה... אתה רואה 7 שמיניות, סנדל שורש, טישרט, הוא בא, עולה לי כמו איזה פריק, נכנס לנו איזה שיר של שנות הטררה, מי גם עלתה לי עם וואחד קשורה. מה זה? חסרת שאני אבוא עם טוריה או משהו, או בטמבל. היה צחוק בחופה הזאת. על כל פנים, תדעו לכם, דווקא במקום הזה, שגילינו שם, האחים האלה גילינו, אהבת חינם! אמר הקדוש ברוך הוא, פה אני רוצה את הבית שלי. כי הבית שלי צריך להיות מושתת, בנוי על אהבת חינם. ססוס? מה אתה מחפש? תצא לאחר. חכה אותו לאחר, לא רוצה.
אתה כל הזמן היית ילד יפה. אתה היית עם נוכחות נכבדה. היית בעל מיטות. מיטות גדולות, נכבדות, ונעלות, תרתי משמע. אני מסגר לחוצה. קטנה הייתי גדולה. היום קנית אותה? בגלל זה שחור לא עלה לשלום. אחי ורעי. תדעו לכם, אם נתבונן היטב, אנחנו עושים הרבה מעשי חסד, בלי לשים לב. אבל אם נכוון, אז המעשי חסד האלה יתפסו פן אחר, זה שאמר בעל התניא. אל תהיו כגויים שמפרנסים את בניהם ובנותיהם ונשותיהם מתוך אהבה. תפרנסו מתוך שאתה יודע לעשות חסד. תהיה מתוך של ואהבת לרעך כמוך. הרי ממילא אתה צריך לתת. אני אומר, אדם בא לחתונה, אתה כבר שם מעטפה. אל תשים אותה, כי אתה בקטע. כמה הוא הביא לי? אז מה אני צריך להחזיר לו? הוא לא היה אצלי? רגע, יש לי עוד שבועיים, עוד חצי של אירוע, שים לו, לא. כשאתה שם, תשים לשם מצוות חתן כלה, שם אותך. יש כאלה, אני יום אחד הייתי באירוע, פתאום באמצע, כמעט לקראת הסוף, מישהו מתחיל, אומר לי, הרב שלך, תביא לי, אני רוצה לחתום. עכשיו אתה שם מעטפה, כאילו, נכנסים שמים. אני מתחתן את הרב, אני לא שם ישר, עד שאני בודק מה אני אוכל, זה ואז אני שם. אני לא שם ככה. אמרתי לו, תגיד, מה אתה רציני? ואני לא יודע מה זה, ואם לא היה טוב? אתה שפוי? אתה בא לכבד בן אדם. עכשיו, מה הוא אשם? שהוא בא, השקיע באולם, בסוף יצא שקיבל את הקלקול קבע. מה הוא אשם? אז מה, אם אתה הולך עכשיו לאבניו, אז אתה שם בהתאם לאבניו, ואם אתה בחר בא ללבונה, אז אתה שם לי 50 שקל, או אתה שם לו כרטיס גירוש במתנה? אתה צריך לתת מתנה. זה לא אמור להיות לך שיקול. כמה הביא לי? למה הביא לי? הם באים אליי. תיתן! הפוך! כשאתה תיתן מתוך ידיעה שאתה רוצה לתת כי זה לשם מצוות חתן כלה, לשמח חתן כלה, זה קודם כל קיימת מצוות צדקה. קודם כל קיבלת מצוות צדקה, וצדקה תציל ממוות. ידוע. אומר הזוהר הקדוש, אדם נותן צדקה, תדעו לכם. אתה נותן מפה, באותה שנייה שאתה נתת, הקדוש ברוך הוא בונה צינור שחייב להחזיר לך את זה. נתת 200, אתה תקבל את 200 בחזרה. אתה לא תבין איך תקבל אותה. ככה זה צדקה. אז מה אכפת לך? אם תיתן, כי אתה רוצה לשמוע על ידידות, יחסי, מה שנקרא ידידות עם אותו אדם, אז יכול להיות שאתה תיתן עכשיו 400, ובאירוע שלך הוא בכלל לא יעבור, הוא יעקוד אותך. אז זה בכלל לא יחזור אליך, גם לא 400. אבל אם תתן לשם מצוות שמחת חתן כלה, לשם מצוות צדקה, אתה בא מקום לקבל את זה בחזרה. מאיפה? אל תדע. לקדוש ברוך הוא יש כל כך הרבה דרכים, שאתה קטן שבקטנים אנחנו לעולם לא נבין את הדרכים של הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר לבן אדם, אתה לא יודע איך הוא מחזיר לך, באיזה כמויות ובאיזה עוצמה הוא מחזיר לך. לכן אחי ורעי, דווקא בימים האלה, שלא ינקוף אתכם עצמכם, נראה לך רב, אני יכול לעבור את יום הדין, מה אני שווה, אני עשיתי. נכון, יש לנו חצי כלי מלא, אבל יש לנו גם חצי כלי ריק. אבל תדעו לכם, שבדרך זרענו הרבה דברים בלי לשים לב. ואת הדברים האלה תעצימו, אל תיתנו לייאוש להפיל אתכם. כשאדם מתחיל לבדוק על עצמו, אז הוא מוצא הרבה דברים שליליים. אבל הוא שוכח שיש גם הרבה דברים חיוביים. הרבה דברים חיוביים. ואין ספור דוגמאות. אם זה פעם לעזור להורים, ואם זה בזה שהקשבת להם, ואם זה בזה שערכת פעם שולחן לכבוד שבת, ופה הנחת תפילין, ופה התפללת מנחה, ושם רק השלמת מניין, ופה רק ענית אמן, ופה רק אמרת משהו. אתם יודעים, הקטנים האלה, זה לנו נראה קטן. אם רק היינו יודעים איזה מעצמות הדברים האלה. העולם שלנו בנים דברים כאלה ענקיים, שאנחנו רק נדמה לנו
איזה כלום, עשיתי. חייכתי לבן אדם, אתם לא יודעים כמה זה שאנחנו יכולים לדעת. שאתה מאיר פנים ליהודי, אתם יודעים איזה שמחה זאת. שאתה נותן לבן אדם תחושה טובה, הרגשה טובה, מילה טובה. איך בן אדם מתרומם כשהוא שומע מילה טובה. תראו מה קורה לנו כשאנחנו רוצים להתחיל דיאטה. וסתם מישהו בא אומר לך, אני כחרזית, אתה יותר מפסיק את הדיאטה, זה לא נגמר. הוא רק אמר לך, אתה נראה טוב. זהו, אני לא צריך דיאטה, באת לי טוב. בגלל כניסה אתה יכול לעשות דיאטה, וכבר ירדת 10 קילו, לעבור לך איזה אחד מבאס. שמע אחי, החוצה יושבת עליך עוד שיהיה, והכפתורים עפים עליי. אתה לא נראה טוב בכלל. אתם יודעים מה זה עושה לבן אדם? גמרת עליו. גמרת עליו. שאנשים באים לחתונה כל היום לא אכלו. אם מישהו אחד בעלייה למדרגות יזרוק להם, שמע כפר עליך, נהיה לך אחורה וקדימה באותו מידה. כן, הוא לא יוכל. זה ילך איתו כל היום. אנשים אוכלים סרט על הדברים האלה. אחי, נהיה לך גדם שווארמה פה. מה זה? זהו, הוא מסכן. תדעו לכם. אני ראיתי כמה אדם חשוב לו המראה שלו. כי זה נכון. האדם, אין לך יותר דבר קשה מזה שבן אדם עכשיו, הפנים שלו מקבלות את זה. כן, תראו מה קורה לכם, יוצא לכם איזה חד שכול. מה אין לי? לא, הכל טוב, בסדר, כן. לא, קצת עייף, אתה מבין? תוריד את היד. הם מורידות חצי פוני על הפנים. זה אופנתי. שם פה איזה פיצון, אוכלים תסריט אנשים. שמים מקה, מדבקה. טוב, אתה יודע מה יש לך בגב? יער של חדשכונים. מי רואה? עניין אותי. בפנים? וואי וואי וואי. למה? כי לפנים קוראים פנים, כי אומרת הגמרא, כי הם הפנים שלך. הפנים שלך מעידים על מי שאתה מבפנים. לכן קוראים להם פנים. הבגד נקרא בגד כי זה בוגד. מלשון בגדנות הוא בוגד. ומה הוא בוגד? הוא משקר. הנה תראו מה אמר ששון עכשיו. שם שחור זה מרזים. לכן אכל ורעי. לבעל יפיל אתכם היצר בייאוש שלו, כי הוא תפקידו לייאש את האדם. דווקא בימים האלה. ימי חודש הרחמים והסליחות הם ימים גבוהים. ימים של התעלות. ימים של התרוממות. של קדושה. אל תיתנו ליצר להפיל אתכם בייאוש. כי אני שומע הרבה, אני לא מרגיש טוב פתאום, מרגיש פחדי, אני מרגיש פתאום, רע לי, לא טוב לי. זה היצר, זה התפקיד שלו, להכניס בך את הפחד הזה בצורה השלילית. הפוך! תשמחו מכל דבר קטן שעשיתם. כי אתם חושבים שזה דבר קטן. לפני הקדוש ברוך הוא זה דבר גדול וענק. הקדוש ברוך הוא זה לא עובר ככה אדם בא באמצע הלילה להגיד סליחות לדברו עכשיו בשמיים. כתוב בזוהר הקדוש בשעה שעם ישראל קמים, כמו עכשיו, שאנחנו בחצות לילה. הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, תראו, הילדים שלי עכשיו במקום לישון, זה זמן נורמלי לישון, עוזב הכל, קם בא להגיד סליחות. אתם יודעים איזה כוח יש למשמעות הזו? שאתם באים ביום שישי לעונג. בזמן שכולם כבר מהבהבים של מעץ, מתים לישון, זה עם 7 ימים על הפנים, והוא זרוק בצורת כפית על הספה, כולם מוחים, אנשים עייפים יום שישי. אתם באים לישון. אתם יודעים איזה כוח זה? לא סתם אומר האור החיים הקדוש, כל דקה, כל מילה בשבת, כל פרק תהילים הוא כמו 1000 פרקי תהילים. אתה גומר פעם אחת ספר תהילים בשבת, בשמיים כתוב, עשית 1000 ספרי תהילים. היית בעונג שעתיים, תכפילו את זה מ-1000, 2000 שעות. קראת דף זוהר, שקול כנגד 1,000,000 דפים. אתם יודעים מה זה 1,000,000 דפים? זה מבהיל.
דף זוהר אחד, כאילו קראת מיליון דפים. אתם יודעים, זה אומר קראת את הזוהר הלוך ושוב כמה פעמים. דף זוהר אחד בשבת. שעה? זה כנגד 1,800,000 שעות. שעה אחת. מגיע לשמיים, אתה אפילו לא חי בעולם הזה 1,800,000 שעות. עכשיו תחלקו את זה. כמה שבתות אתה בא, בטוח הם בטח חולק אותו אם אתה בא אליו בחשבונות האלה. הם לא יודעים איך לעמוד בזה. לכן אחרי נראה, לא ייכנס בכם הייאוש. מה אני עשיתי, מה אני עושה? אתם עושים הרבה. נכון שבסופו של דבר אולי הגענו רק עם חצי כוס. רק עם חצי כלי. אבל בדרך המים שלנו שנשפכו, הצמיחו הרבה פרחים. הרבה עשב צמח. פה אמרת שלום, פה אמרת תודה, פה עזרת למישהו לחצות כביש, פה עזרת לילד, פה עזרת להורים, פה נתת צדקה, וזה לא קשור כמה נתת. פרוטה כדין מאה. פה אתם לא מבינים. פה שימחת חתן וכלה, פה השתתפת בברית. אתם יודעים מה זה להשתתף בברית? אדם נמצא בברית, מוחלים לו על כל עוונותיו במקום. שמע את הברית, מוחלים לו כל עוונותיו. פה הלכת, ושימים אתה 4 פעמים, היית בברית. כזה יום קלצו אותי, מה קרה בזה? אמרתי, באדום? מה הזמנות? חרבודה, תסתכל על זה שקלצו אותך. תסתכל על זה כמה פעמים זכית שמחלו לך על העוונות. שאנשים, חודש עדיין חנוך, אתה יודע כמה אירועים? זיקו אותך במצוות צדקה, אל תסתכל על זה במגזר שאתה נותן. אתה נותן לשם צדקה, שימחת חתן וכלה. אתם יודעים מה זה? אם רקדתם מכווני חתן וכלה? כתוב בזוהר הקדוש. אומרת הגמרא, בזה אני מסיים. כי הגיע הזמן הסליחות. אומרת הגמרא, רבי מאיר הייתה לו שכנה מאוד מאוד רעה. הייתה אישה, בעייתית מאוד. רבי מאיר בעל הנס. יום אחד, וזהו, לא יכל לספוג יותר. קילל אותה. אמר לה, יהי רצון, שביום שאת תמותי, כלבים יאכלו אותך. לא תזכי ששום דבר מהגוף שלך יגיע לגבורה. יאכלו אותך כלבים. אומרת הגמרא, באמת ביום שהיא מתה, הגיחו לשכונה שם 3 כלבים שלעולם לא ראו אותם בעיר. בחיים, באו זה 3 רוטוויילרים, אנסטפים כאלה טובים. תפסו אותה, שיסעו אותה, אכלו את כולה, חוץ מהכתפיים. רק הכתפיים נשארו שלמות. יצא רבי מאיר, אמרו לו, תראה, לייסטר, אתה קיללת, תראה, הקללה שלך התקבלה. הזיל דמעה. שאל אותו אליהו הנביא, מה אתה בוחר? אתה קיללת אותך. אתה גזרת, עשינו. אמר, לא, אני כועס שלא עשיתם את כל מה שביקשתי. אני ביקשתי שכל כולה תאכל. אתה לא נשארו הכתפיים. יצאה בת קול ואמרה לו, תקשיב, רבי מאיר, אתה צדיק קודש קודשים. אתה יכול לקלל, ומה שתגזור, אנחנו נקבל. אבל הכתפיים האלה, אי אפשר שכלב ייגע בהם. למה, מה קרה? מה יש הכתפיים האלה? הכתפיים האלה היו... מה יש להם? השתזפו בשבל שאפשר לאכול אותם, מה? אמרו לו, לא, תדע לך. זאתי הייתה גרה מול המקווה, וכל פעם שהייתה רואה כלה מגיעה למקווה, כלה לפני החופה, מביאים אותה למקווה, בדרך כלל שאישה באה למקווה, אף אחד לא יודע. היא צריכה לבוא בצנעה, אף אחד לא יודע. זה לא כל העולם, כמו מי שאני שמעתי, רשמה בפייסבוק לחברה שלה, אני הולכת הלילה למקווה. לא מודיע לה. זה צריך להיות בצנעה. גם הפעם, בשושו צריך להגיד. להגיד לו, היי, מה העניינים? הכל טוב, תהיה שמח, יאללה, ביי. לא צריך יותר מדי. לא צריך לספר לכל העולם, בעבודה, אני חייב לצאת מוקדם, יש לי מקווה. שקט. אפילו לרב, אם יש שאלה, לא אומרים לו, אשתי צריכה לטבול הלילה. הרב, יש לנו איזה בעיה, אנחנו לקראת הטבילה. לא צריך לדעת. כלום, זה בצנעה מלאה צריכה להיות. הלוואי, כשכלה הולכת לפני החופה, כולם יודעים. כולם יודעים שמחר היא מתחתנת. אז עושים לה שמחה, ואפילו מוליכים אותה בלילות של שמחה. כדי שכולם יראו הנה עוד אחת מקיימת מצווה בקדושת טהרת הבית. אמרו לו, וזאת, כל פעם שהייתה רואה כלה, הייתה לוקחת אותה, שמה אותה על הכתפיים, ורוקדת איתה עד שהייתה מתעלפת. עד שהיו נגמרים לה הכוחות. הכתפיים האלה ששימחו חתן וכלה,
גם אם תקיים 100 פעם, אף כלב לא יכול לגעת בה. וזכתה שהגיעה לגבורה. חלק ממנה הגיע לגבורה. זה רק מוכיח איזה מעלה יש לך כשאתה משמח את המקרה. לא כשלצערנו הרב זה, אתם יודעים, בקרחנות, של אפטר פארטי והכל מעורב. אני מדבר כשזה בקדושה. כשזה מעורב וכל אחד מצביע לתקליטן ולא ייתן לו תשובה, לא, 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 זה לא. שבונים בניינים, אני יודע. הוא משחק כדורסל, הוא בועט, אני לא יודע, כולם חיים באיזה... לא לזה, אנחנו מדברים שזה בקדושה. ייתן השם, שכל אחד יראה מהדברים הקטנים שלו כמה הם גדולים, ונזכה בעזרת השם, ומשיח ייתנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אשר יושבי ביתך, עוד יעלה לבשר השם. תודה.